בה בשבוע שעבר, אבל אנחנו לא נפסיק לדבר על הנושא הזה, כי הוא נושא דרמטי וחשוב, נכון? בהחלט. תסבירי שוב, מדוע אונרא זה טעות ישראלית, מדוע זה סוג של, נקרא לזה, קונים זמן בשקט ואחרי זה משלמים בריבית דריבית? אונרא היא המקור בסופו של דבר באחת מהבעיות הכי גדולות שלנו, זכות השיבה. אונרא היא זו שהגתה אותה, היא זו שמיישמת אותה עד היום, ולכן היא זו שחותרת בדעת הקהל כבר 75 שנה תחת זכות הקיום של ישראל. המדינה היחידה בעולם ששואלים אם יש לה זכות קיום, זה ישראל, והמדינה היחידה שיש לה אונרא, זה ישראל, והדברים האלה קשורים אחד לשני. המדינה, אין עוד מדינה בעולם עם אונרא? אין שום מקום שיש בו דבר כזה, בשביל כל יתר האנשים יש סוכנות לפליטים, ומה שהיא עושה זה פותרת את הבעיה של הפליטים, לא של הלאום. הפליטות הפלסטינית היא לא פליטות אישית, היא פליטות לאומית. אתה יכול להוריש אותה לנצח. היא רק גברים אגב, כי היא מוסלמית בהכרתה. אז מה שבעצם יש לך באונרא, זה מערכת שנועדה למנוע מאיתנו לנצח במלחמה של 48. אחרי 75 שנה, הגיע הזמן שננצח במלחמה הזאת. המלחמה של עכשיו היא הזדמנות מצוינת לעשות את זה. הגיע הזמן שננצח את הפליטות הפלסטינית ו... נשים אותה במקומה, בפח ההשפעה של ההיסטוריה. איזה דבר מה... חלק מהקונספציה, אנחנו מאמינים שאנחנו צריכים קבלני משנה כדי שהם יקנו לנו שקט. עכשיו, זה אומר שאנחנו מפחדים לקחת אחריות, ליזום, לרצות, כאילו ששקט זה הדבר הכי טוב שמדינת ישראל יכולה לקבל, ומישהו אחר חייב לקחת אחריות כדי שזה יקרה. זה לא התנהגות של ריבון, זה התנהגות של השטטל. אנחנו מחפקים שמישהו אחר יצדיק את מה שאנחנו רוצים. ואני שואל אותך, יגידו לך אבל אותם אנשים, אותה אליטה, ביטחונית, לדעתי שקצת איבדה קשר עם המציאות, היא תגיד לך, בלי אונרא יהיה רעב, ואם יש רעב, יש פה כמה כללים. תדעי לך, הם לא שמים אותנו. הם יוצאים לעשות פיגועים או כי הם מחכים הרבה זמן במחסום, או כי אין להם מספיק כסף, או כי הם לא זכו בלוטו, או כי הם כועסים על האישה שלהם. הם יגידו לך, מי יאכיל אותם? טוב, מה תעני להם? אני אגיד להם שקודם כל ברגע זה יש אונרא ברצועה ועדיין יש רעב, אז כנראה שהדברים האלה לא בהכרח באים אחד מהשני, אבל באמת שהערכת שבה כזאת, אני לא מצליחה להבין למה אנחנו עדיין משתמשים בה. קודם כל, באמת, לאן עוד אפשר לרדת מבחינת הרצחנות הפלסטינית שלא הגענו? השוק רווי, מלא. ההנחה שאנחנו עוד יכולים לתרום לזה לא מחזיקה מים. גם לדבר על זה... לא, רגע, זה לא מפריע להם. גם לדבר... זה מפריע לשבק, אבל שוב, אנחנו שואלים את עצמנו מה בעיית הקונספציה. עכשיו, הקונספציה בשבק גם יושבת על זה שהם לא מבינים שאנחנו מדברים על פונדמנטליזם איסלאמיסטי דתי. וההנחה של שבק, שכנראה לא לגמרי מבין דת באופן כללי, ובטח שלא את הפונדמנטליזם האיסלאמי כמו שצריך, היא שאנשים שזו האמונה הדתית שלהם, בגלל שיש או אין להם כסף, יעשו או לא יעשו משהו. זה לא קשור למציאות. אגב, זה בעיני זלזול בהם.